רבי עקיבא ראה והכיר את הקול של אשתו רחל, אמר להם, שלי ושלכם שלה הוא. אני אומר לאשתי היקרה יפה, שלי ושלכם שלה הוא. באמת, יישר כוח ליפה שבזכותה לגדל בבית 9 ילדים ובלי עין הרע 19 נכדים ולנהל 4 מוסדות של למעלה מ-800 בנות מהפריפריה, מהנגב ומהגליל, ולחנך אותם לאקדמיה ולמשרות בחירות, להוציא אותם ממעגל העוני וליסה ולהקים בתים נאמנים בישראל. באמת כל הכבוד לה. אבל אני חייב גם לסיים בעוד אישה אחת, אשת ראש הממשלה שרה. אנחנו רוצים לחזק את ידיי ולהגיד לך תזכי ואיזי, מי שהכיר את אבא שלך, את הצדיק, את הנוברטוקר האמיתי, יודע שאת עם שורשים חזקים מאוד, ושום רוחות שבעולם, רוחות חזקות, לפעמים רוחות ימניים, לפעמים רוחות שמאליים, לא יזיזו אותך. תמשיכי לעמוד לימין בעלך, תגדלי את ילדייך, תמשיכי לעשות את המצוות שאת עושה בעיריית ירושלים. אנחנו יודעים שאת ניתוח חזק בציבור החרדי שלנו. חזקי ואמצי, והשם יהיה בעזרך. הרבה ברכה מהשבט המתרחב והמשפחה. אני אוהב אותך יותר. אני שומע לך כל כך הרבה דברים, ואני רואה את הנשמה שלך. קורנת לך. ממש ככה. שיהיה לכם